כשמפחיד או מסתבך אני בא אליכם, אני בא אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש. אני בא אליכם, אני בא אליכם. אבא יגיד, אמא ברגע מוארת משמחה. הרגע שלנו כמה התגעת. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. והסיפור על הלחשן וכבר נכנס ראשון. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה. אמא ברגע מוארת משמחה. ילדה של